להמציא מחדש את הגוף. הנס הנשכח. בסמסטר הראשון שלי בפקולטה לרפואה, נכנסתי לחדר ביטור מחניק וראיתי גופה מונחת, מכוסה בסדין. הסרת הסדין גרמה לי הלם, אבל גם בפירוש להתלהבות. לקחתי את הסכין המנתחים וחתכתי פס דקיק במורד האור מעל עצם החזה. מסתורי הגוף האנושי עמדו להתגלות לעיניי. באותו הרגע גם הפשטתי את הגוף מטבעו המקודש. חציתי קו שכמעט בלתי אפשרי לחצות בחזרה. תודות למדע הושגה כמות עצומה של ידע עובדתי, אולם במקביל עבד שפע גדול של חוכמה רוחנית. מדוע שלא נהנה משני עולמות? בכדי לשלב את הדברים נדרשת קפיצה חשיבתית יצירתית, פריצת דרך. אני קורא לפריצת הדרך הזו המצאה מחדש של הגוף. אתם אולי לא מודעים לכך, בחרתי לעצור כאן באמצע המשפט. לא שלי, של מחבר הספר, של הכותב. שכותב על יוגה. אמון, אימון, שכולל בתוכו אף אמון, ביוגה ככלי, ביוגה כדרך, בעצמי, בכך שאני מסוגל או אני מסוגלת לעבור את הדרך הזו עם הגוף שלי. לא דרך ולא אמצעות גוף, גופה של מורה. טיפול בפציעה.
ריטריט של שתיקה. מה הוא אומר בעצם? אני בכוונה ובמודעות תחילה לא אבחר להשתמש בטרמינולוגיה, בסנסקריטים, במונחים שמאפיינים את השפה ודית. אפשט ואסביר אף למה. בחיי היומיום, לפעמים, בהתאם בנסיבות השונות של חיינו, יש צורך בהכנסה פנימה, retreat, נסיגה פנימה. זה המונח מקצועי שמגיע מתוך צעדה ממושמעת בחלק מצבא martial arts, בחלק מהלך המיינד או הלך ה רוח, טיפה מוקשחת מהמילה קשיח, מהמילה של נחיצות בהכחשת הרוח האנושית, אך גם כצורך במנוחה. מתוך מעלומות החיים, מתוך הרעש הסביבתי, מתוך האי הבנות, מפני האי הבנות, וכצורך הגנה עצמית. Self defense. Retreat. זו התנועה הזו, יותר מסוגרת כלפי פנימה, אם מדברים מבחינת אלמנטים של התנועות היוגיות, אך לא רק, באמנויות לחימה באופן כללי, אבסיניות גם. הכנסת סגירת העיניים, הכנסת הישונים פנימה, ועבודה פנימית של הרעש והשקט הפנימי עם עצמנו. אוקיי? זו מודעות להיכן אנחנו יושבים, היכן אנחנו נמצאים, באיזה גובה נמצא הגוף שלנו. כניסה לחלקים השונים של אורגניזם, יחד עם המחשבה, יחד עם דמיון מודרך, יחד עם הנחיה מלאה וצלולה של ההנחיה. אוקיי? רטריט מתחלק לכמה חלקים. רטריט של שתיקה מכוון היכנסות של מגוון תלמידים.
לתוך מרחב סגור אחד, מוגן, באמצע עיר, אינו מרוחק, אלא נמצא כחלק, כחלקיק של החלק, בלתי נפרד מהאורבן ויו, אוקיי? בהנחיה מדיטטיבית נבחרת, כל אחד בוחר בעצמו. ישנה למידה תהליכית של הכרה קצת שונה, הכרה שונה של עצמנו. חלק נוסף הינו הליכה מודעת, תרגילי הליכה, הליכה התעמלות מאוד מאופיינת בהכרה של גבולות של עצמנו, של הגוף. Okay. חלק שלישי מדיטציה. ישיבה על הכרית, ישיבה על השרפרף, ישיבה על הרגליים, ישיבה על הברכיים, ישיבה על הכוז, על הטוסיק, ישיבה על הישבן, ישיבה טיפולית. יוגה ככלי טיפולי. ישנו שאלון שאני מחויבת לשאול בהתחלה, שאלון רשום. גיל, אפשרות להפעיל את הגוף, טראומות במידה ויש, צורך ביוגה, עצמאות. בסטודיה כיום רצוי שיהיה מרווח, ישנה שמירה על 2 מטרים ממני, מהתלמידים. יוגה אסנה ככלי טיפולי פרטני, אחד או אחת. סשיה של לימוד וטיפול כ-40 דקות. כאשר ישנה בקשה מפורשת לטיפול בנשימה שרפתית, בטנית, okay? שמשחררת מכאבים, ברמה רגשית, נפשית, ברמה של חזה צפוף, כאבי חזה חדים. ישנה שכיבה. בכתבים הקלאסיים רשום
כי מעבר לצורך ורצון לחבר את עצמנו ביוגה, באמצעות היוגה, באמצעות הערוצים השונים, הוויזואליים, האודיאליים, הקוזליים, באמצעות ערוצי החישה, איברי חישה השונים שלנו, ושל עצמנו. יש אנשים ששואפים לשלמות. אני מבררת תחילה מה משמעות המושג של שלמות מכוון עבור אותו בן אדם. מדוע מתעניין בכך? מדוע חשוב הנושא של שלמות? ואני נותנת הגדרה, דיקשונרי, של בון. Vocabulary, מה המשמעות של השלמות ביוגה? הסטודיו נמצא בנווה שאנן, חיפה. אני עובדת ואף מלמדת פרקטיקה נשימתית מרווחת, עם מסכה, מלמדת ילדים, נוער, גילאים שונים.